אנחנו הולכים בצורה מסודרת למקום שבו מתחילה ההפגנה בשדרות בן ציון, פינת המלך ג'ון. אני מבקש מכולם ללכת בצורה מסודרת, אפשר ללכת עם השלטים, ואנחנו מתחילים עכשיו לצעוד עד המלך ג'ון, פינת בן ציון. תודה רבה לכולם. בעוד ממשלת ישראל, הגנרלים והתקשורת משמיעים דעה אחידה בדבר התגובה הישראלית הצבאית הראויה וממשיכים לזרוע סיסמאות מיליטריסטיות חד גוניות כדי חלילה לא לאיים על תחושת האחדות הלאומית, יש מי שחושבים אחרת. מאות אזרחים התאספו להשמיע קול אחר וצעדו יחדיו במצעד מחאה בחוצות תל אביב תחת הכותרת די לטירוף המלחמתי, לאשליה החד צדדית ולהרג האזרחים בלבנון, ישראל ועזה. הפצצות וגדרות מביאות עוד מלחמות! הפצצות וגדרות מביאות עוד מלחמות! משקרים לאזרחים, ביטחון אינו טילים! משקרים לאזרחים! אולם לא במקרה קולם של אלו אינו מושמע די ולא ניתנת במה למחשבות ודרכי פתרון שאינם תואמים את רוח הקונצנזוס. נראה כי ההגמוניה הצבאית בראשותו של חלוץ מכה שוב. אם ביום יום חפץ ההגמון לצרוב את תודעתם של הפלסטינאים, הפעם גויסה כל התקשורת לצרוב את תודעתו של הציבור הישראלי. באמצעות הרסונל של פרשנים גברים, יוצאי צבא כמובן, דואגת התקשורת למלא לנו את מסכי הטלוויזיה בכל דקה עגולה, בסיסמאות נבובות שמשמעותן הגברת האגו הלאומי במחיר חיי אזרחים משני הצדדים. יצאנו לתעד את הקול האחר, שריד אחרון אולי לשפיות, ולהביא לציבור הצופים מסר אחר לגבי הטיפול בסכסוך והחזרת השבועים. אני באתי להפגנה הזו מחיפה. אפשר להגיד שעזבתי את חיפה, אבל לא עזבתי לבלות, באתי להפגין פה. הבוקר, שישבתי לארוחת הבוקר, מול החלום שלי, שזה קרוב מאוד לרכבת שנפגעה, ראיתי את הפגז שמגיע. חייל! הדרך היחידה להבטיח עתיד אחר של שלום וביטחון היא לטפל במקור העוינות ולקחת לכך אחריות. שום גדר ושום חומה לא תגן על ישראל מפני שכנים עוינים. עלינו לפתור את הסכסוכים במסגרת מסע ומתן, באמצעות הסכמות ופשרות, תוך כינון יחסים של שוויון וכבוד בין ישראלים לבין פלסטינים ובין ישראלים לבין העמים השכנים, תוך ביטול הכיבוש על כל רבדיו, הגיאוגרפיים, הכלכליים, החברתיים והתרבותיים. במוצאי שבת, ה-22 ליולי, בשעה 6:30 בערב, תתקיים הפגנה המונית בכיכר רבין. נגד ממשלה שהציתה תבערת מלחמה ובעד מסע ומתן להחלפת אסירים ושבועים וחלופה של שלום וביטחון. אימת ואותה מרגישים שקולכם אינו מיוצג בקולו של ההגמון, זה הזמן להשמיע אותו.